חברים, ב-29 לשני, ביום חמישי, עוד שבוע וחצי, אנחנו נפגשים בתל אביב. מי שרוצה כתובת מדויקת, כמובן, ישלח לי הודעה ויקבל את כל הפרטים, כולל מחיר, כולל התוכן, אבל בגדול אנחנו הולכים להיפגש במרכז הארץ, הרצאה של בערך שעתיים, אולי קצת יותר, יהיה לכם כיבוד, יהיה לכם נטוורקינג עם משקיעים צעירים, חדשים, כמוכם, תכירו עוד חברים, תתחברו לאיזושהי קהילה, ואני אציג לכם לפחות 6 רעיונות השקעה שונים במניות מאוד מאוד מעניינות, אז שווה לכם להגיע, הולך להיות פצצה, חכה לשמוע מכם, ניפגש בקרוב, ביי.